כולם, שמי נדב פרנקל מבית ספר שדה כפר עציון. אנחנו שמחים על עוד שיתוף פעולה יפה עם עמיתים לטיולים. עמית פה? בטח. מעולה, איזה כיף. אז כיף לראות אתכם מאוד. שתי שאלות רגע לפני שאנחנו מתחילים ואז נסביר רגע על הלוגיסטיקה. א', אם יש מישהו שבעצם היה נלחם כאן בקרבות, או במקום הזה, או באזור הזה, בנתיב גדוד 161 של חטיבת ירושלים, או במקום אחר, מוזמן כמובן להוסיף, מוזמן להציג את הדברים, אפשר עכשיו, אפשר לבוא אליי גם אחר כך בשמחה רבה, ושאני אקבל איזשהו מושג, מי היה פה בסיור שלנו לפני 3 שבועות בתאריך העברי? הבנתי, טוב, אז נצטרך לחזור על הרקע. יפה, אז ברוכים הבאים לסיור בעקבות גדוד 161 של חטיבת ירושלים, ואני אתחיל מסיפור שקרה לי לפני 13 שנים. עשינו סיור, את הסיור שבעצם עשינו לפני 3 שבועות, שעשינו אותו בתאריך העברי של יום ירושלים, בעקבות הצנחנים משחררי ירושלים, ויום לפני מישהו מתקשר אליי, אדם שבקול שלו היה נשמע מבוגר. שאל אותי, אתה נדב? אמרתי לו, כן, אם אתה רוצה להירשם זה המשרד, אני לא הכתובת. הוא אמר לי, לא, אני רוצה להגיד לך משהו. תדע לך, אתם בכותרת של הסיור פרסמתם בעקבות הצנחנים משחררי ירושלים, אנחנו אלה ששחררנו את ירושלים. אמרתי לו, מי זה אנחנו? אז הוא אמר לי, אנחנו חטיבת ירושלים, לך תלמד היסטוריה. אז ניסינו ככה בשנים הקרובות באמת לממש את הבקשה שלו. אז אנחנו לא באים להוריד מהצנחנים, אבל אנחנו באים להדגיש גם את הפועל של כוח נוסף ומאוד מאוד מרכזי במערכה לירושלים, חטיבה 16, חטיבת ירושלים. אנחנו נצמד לאחד מנתיבי הקרבות שלה, אולי יום אחר, אני קצת פחות בקיא בזה, אבל אולי נעשה גם את סיור בעקבות הקרבות באבו תור של גדוד 163. וזה דבר שהוא חשוב ומשמעותי. האגדה העממית מספרת שאחרי מלחמת ששת הימים התאספו 3 מפקדי החטיבות שלחמו כאן. דבר מדהים, אבל כמעט כל הלוחמים במערכה על ירושלים בששת הימים היו לוחמי מילואים. גם חטיבת הצנחנים 55, גם חטיבה 16, גם חטיבת הראל. אז התאספו 3 מפקדי החטיבות. מוטה גור, חטיבה 55, הצנחנים. אורי בן ארי מחטיבה 10, ואליעזר עמיתי מחטיבת ירושלים. לפעמים אני שואל קבוצות מי המפקד חטיבת ירושלים, גם זה ככה לא הרבה יודעים. והתחילו לסכם את המלחמה בסופה מול עוזי נרקיס, מפקד אלוף פיקוד המרכז. קם אליעזר עמיתי, דיבר 10 דקות ישב. קם אורי בן ארי, דיבר 10 דקות ישב. קם מוטה גור, התחיל לדבר שעה, שעה וקצת, ואז אורי בן ארי, או שמא אליעזר עמיתי, זה אגדה, אז אנחנו לא תופסים את העניין. ועשה לשני את המערכה הזאת, אנחנו הפסדנו. אז בשנים האחרונות, לשמחתנו, יש התעוררות, האמת שאחרים לזה הרבה מאוד גופים וגורמים, בין השאר גם מרכז המידע מאוד מאוד חשוב בגבעת התחמושת, שמבינים שהדברים האלה צריכים ללכת ביחד. קטרי מעוז ואחרים שפועלים שם באמת כן מדגישים את פועלה של חטיבת ירושלים, הרבה מאוד שגרירים, יוסי לנגוצקי שהוציא יחד עם לוחמים מחטיבת הצנחנים את הספר בעקבות, והיום הדברים קצת יותר ברורים, אבל עדיין חשוב להדגיש אותם ולהביא אותם. אז מה אנחנו נעשה פה מבחינה טכנית? אנחנו נתחיל, בעצם אנחנו נעשה 2 מקטעים שבשניהם יש ככה 2 הליכות הלוך חזור. אנחנו נתחיל כאן, נתחיל בתצפית, ככה בקרני שמש אחרונות. נמשיך לכיוון מטה משקיפי האום, מה שהיה מטה משקיפי האום, היום גם שייך לאום באיזשהו הסדר. משם נעלה לכיוון גבעת האנטנה, נלכוד כבר את תחילת הכוכבים, ונדבר על הקרבות באזור מוצב הנקניק. נחזור לרכבים, אני יודע שחלק חנו טיפה יותר רחוק, החניה פה לא להיט. ניסה לכיוון מלון רמת רחל, ושם נתאסף כולנו, בסדר, היה ו... נוכל לחנות מיד בכניסה למלון, היה ולא ניכנס טיפה לכיוון הגן הארכיאולוגי. נתאסף בשער, ואז בעצם נלך 7 דקות לכל כיוון, בצורה זהירה, בצמוד לכביש, עם פנסים וכו' וכו', עד שנקיע למוצב הפעמון שלידו החניה היא פחות נוחה. אז אלה הדברים שלנו, ובואו קצת נתחיל ונראה את המקומות, וכמו שגם אמרנו לפני 3 שבועות, שאנחנו רוצים להתחיל תהליך היסטורי, אז אפשר להתחיל אותו בהרבה מאוד מקומות ומוקדים. את הקרבות בדרום העיר, בדרום ירושלים, אנחנו יכולים להתחיל בראשית הציונות ובמלחמת העצמאות וכו' וכו'. אני רוצה להתחיל אותם בתאריך מאוד מאוד מעניין, בעצם בסוף נובמבר 1948, המפה כאן היא כמובן סכמטית, אבל בפית נטוש בפאתי מוסררה מתאספים 2 מפקדים בדרגי ביניים,
אחד מכל צד, משה דיין, שהיה מפקד חטיבת ירושלים, סגן אלוף משה דיין. האמת שבתור מפקד חטיבת ירושלים הוא עשה דברים יפים במלחמת העצמאות, כמובן לוד וכו' וכו'. בתור מפקד חטיבת ירושלים, הצלחותיו לא היו מזהירות, נגיד את זה בצורה עדינה. אחד מהכישלונות הבולטים היה ממש כאן בארמון הנציב, מבצע שנקרא מבצע סעודה שלישית באוגוסט 48, קרבות גם מול כוחות ירדנים, גם מול כוחות מצריים, בעצם תבוסה, כולל חיילים שהלכו בשבי. מי שמכיר מבצע שנקרא מבצע יקב באזור רס בג'אלה, גם שם מקלע אחד, זה סיפור מדהים בפני עצמו, אבל מקלע אחד מצרי מצליח לעצור בעצם חטיבה שלמה, חטיבה לכיוון האוגדה, חטיבה מאוד מאוד גדולה, ולא מאפשר לצהל לכבוש את מרחב בית לחם בג'אלה. אבל בכל מקרה, היו לו כמובן גם הצלחות. והוא יושב כאן עם עבדאל איטל, שהוא מפקד הגדוד השישי של הליגיון, אחד המפקדים הבכירים היחידים בליגיון הערבי שהם ערבים, כמה זה נשמע מפתיע, אבל ישר הם בריטים. והם חותמים על איזשהו הסכם, שלימים יקרה הסכם הפסקת האש הכנה, כל אחד מהם מסרטט את הקווים של הכוחות הקדומניים שלו, במקום שבו הם נמצאים, משה דיין מצד אחד, עבדאל איטל מהצד השני, ולשניהם ברור שההסדר הזה הוא הסדר מאוד מאוד זמני. זאת אומרת, עדיין יש בארץ ישראל לא מעט מוקדי קרב. תזכרו שאנחנו בסוף נובמבר, בדצמבר בעצם יוצאת הפעולה המערכתית הכי גדולה של מלחמת העצמאות, והיא מבצע חורב, אנחנו עדיין לפניה. ויש לנו את מבצע עובדה, שאומנם לא נורתה בו, או לא היה פעילות עם יותר מדי יש, אבל עדיין לא הסתיימה המלחמה בארץ ישראל. אבל משה דיין ועבדאל איטל, כמובן בגיבוי המטכ"ל וכו' וכו', חותמים על הסכם מקומי באזור ירושלים, שבו כל צד מסמן את הכוחות הקדומניים ביותר שלו. והפלא ופלא, חצי שנה אחר כך, פחות או יותר באפריל 49, כאשר נחתם הסכם הפסקת האש בין ישראל לבין ירדן ברודוס, באפריל, בכל מיני מקומות צריך להמציא את הגלגל מחדש, באזור קו התפר ווואדי ערה וכו' וכו', אבל פה בירושלים מה הכי נוח מלהסתמך על מה שכבר קיים. ולכן הגבול נקבע במקום שבו משה דיין ועבדאל איטל סימנו אותו, עם הרבה מאוד מוקשים. ואם אנחנו יום אחד נסייר באזור אבו תור, ממש שכונה שחצויה, אז מה קורה עם שטח ההפקר, ומה קורה עם עובי הקו, והרבה מאוד סוגיות שמעסיקות הן את ישראל והן את ירדן בהרבה מאוד תקופות וזמנים. וכמובן, לאורך אותם 19 שנים יש לנו את מה שנקרא המשוגע התורן, שמדי פעם פותח באש ויורה. האירוע המפורסם ביותר, יש לנו בעצם שני אירועים עם מספר הרוגים יחסית גבוה. האירוע המפורסם ביותר מתרחש, אנחנו נתקרב אליו בהמשך, אבל באזור גבעת הארבע מר אליאס, כאשר חייל לגיון ירדני פותח באש על כינוס של ארכיאולוגים ב-23 בספטמבר 1956, ולטענת ישראל נשמע קול של ירי של כמה כלי נשק ומקלעים וכו' וכו'. הירדנים אומרים, היה פה אך ורק מג'נון אחד, הוא מקבל את הטענה שלהם. זה אירועים ספורדים שמלווים את אותם 19 שנים, סך הכל לא כמות מאוד מאוד גדולה של הרוגים, אנחנו מדברים על כמה עשרות הרוגים, אבל כמובן שזה מאוד מאוד מאיים, בטח על מי שנמצא ויושב בשכונות הספר. עכשיו בואו רגע ננסה לנתח טופוגרפית, נעזר גם בשטח, מה שאנחנו רואים במראה העיניים. הקו העירוני יוצא ומתחיל מכאן, מאזור ג'אבל מוקאבר, אנחנו נמצאים במורדות ג'אבל מוקאבר, עוד רגע נעלה ונתקדם לכיוון פסגת הר. אפשר לסובב, כן, אני אעשה להיות אינטראקטיבי כמה שאני מצליח. הקו העירוני ממשיך מכאן 7 קילומטרים לכיוון צפון, הוא בעצם חוצה, יורד לכיוון שיבולי ואדי אסל, בסדר? שנמצא מצפון אלינו, יער השלום, ישראל נוטעת אותו בכוונה, וחוצה את שכונת אבו תור, חוצה את שכונת אבו תור, כאשר החלק המזרחי הנמוך יותר הוא ירדני, החלק העליון יותר גבעת חנניה ישראלי, מגיע עד לאזור הדור מציון, אפשר לראות ככה איזה מין צריח קצת יותר רחב, ומשמאלו מגדל פעמונים, אזור הדור מציון, הר ציון, חלקו ישראלי, חלקו ירדני, והקו ממשיך ופחות או יותר עובר על גבי חומות העיר העתיקה, שנמצאים איפשהו פחות או יותר על הקו, נכון? סוגיה משפטית מאוד מעניינת שכרגע לא ניכנס אליה. אגב, לפי ההסכמים של אפריל 49, ירדן אמורה לתת גישה חופשית למקומות הקדושים. לא קורה מעולם, זה אמור לקרות, מסעות של תנועות נוער, מרש המבוגרים כאן יותר זוכרים, עושים מה שנקרא צעדת ארבעת הימים, מגיעים לירושלים, אני רואה בה ככה עם הראש של חלק מהאנשים שיותר זוכרים את זה, או שמו סיפורים, או מה שהיו, ומגיעים ל... הר ציון, בסדר, זה הכי קרוב שיש.
הר הרצל. אז יש כאלה שכן נותנים להם להגיע להר ציון, מגיעים לחדר של בן צבי, זה המקסימום. הקו ממשיך עוד צפונה, באזור הצפוני יותר שלו, איפה שהיינו לפני שלושה שבועות, פחות או יותר, פלוס מינוס, שני הבניינים הגבוהים, אזור הגבעה הצרפתית, וכמובן אחד המוקדים הכי מורכבים בכל סיפור הקו העירוני, זו מובלעת הר הצופים, 126 דונם, שאנחנו יכולים לראות מול העיניים שלנו. ישראל במהלך מלחמת העצמאות מצליחה לשמור עליה בידיים ישראליות. וסוגיה שנייה ונוספת, קצת פחות מהימת, אבל עדיין מאוד מאוד מעסיקה את מפקדי פיקוד מרכז, זו הסוגיה של המקום שבו אנחנו נמצאים, ג'בל מוקאבר. המקום כאן הוא שטח מפורז, זאת אומרת אסור להכניס אליו כוחות צבא, עוד רגע נראה שכל הצדדים לא ממש עמדו בהסכם, אבל באופן פרטני, השטח של ארמון הנציב מחולק לשלושה שטחים. החלק המערבי שלו, שבו אנחנו נמצאים, של חוות העלמות, של הקולג' הערבי, אמנם לישראל אסור להכניס אליו כוחות צבא, אבל הוא ישראלי. החלק המרכזי, שטח בשליטת האום, אזור הארמון עצמו, והחלק המזרחי יותר הוא ירדני. עכשיו כל אחד מהצדדים קצת עובד על ההסכם, הירדני ממש בונים מוצב, פחות או יותר מוצב גדודי, אנחנו נגיע אליו עוד מעט, מוצב ענקניק. ישראל מעמידה חיילים בכמה מוקדים די קטנים, אחד מהם כשאנחנו נחצה את הכביש, לצערי ממש בשיפוצים של השנה וחצי האחרונות הרסו, אבל היה כאן איזשהו עמדה בודדת, הבית הבודד ככה זה היה נקרא, האגדה אומרת ששוטרים שסרחו או שעשו משהו לא בסדר, שלחו אותם לשם לעמוד איזה כמה ימים במקום. זו בעצם העמדה הקדומנית ביותר של ישראל, שנתנה התראה לכיוון מה שקורה בארמון הנציב. החשש היה שכוח יצליח לחדור מאזור ארמון הנציב, זה אזור שלא בוצר, שלא בוצר, בלקחים שאחרי המלחמה זו הייתה נקודה לא כל כך מוצלחת, וכוח ירדני יכול לכבוש את הארמון, מה שאכן קרה, להתחיל לגלוש לכיוון שכונות דרום ירושלים, תלפיות, מקור חיים וכו' וכו'. זה בעצם החשש המרכזי של מה שיקרה. אני רגע מחזיר אתכם למלחמת ששת הימים, לא נדבר כאן על כל הרקע, פחות רלוונטי לענייננו, אבל הירדנים נמצאים בין הפטיש לסדן. זאת אומרת, ברור לירדן שהיא סיימה את מלחמת העצמאות בתנאים הכי אידיאליים שהיו לה. כבשה את סדרת הער המרכזית, ירושלים, יריחו, רמלה וכו' וכו'. השיגו כל מה שרצו להשיג. עד שיש חוקרים שטוענים, אני לא חושב שזה נכון, אבל עד שיש חוקרים שטוענים שהיה תאום, הייתה קנוניה בין ישראל לבין ירדן במלחמת העצמאות. עכשיו מצד שני, אז לירדנים אין סיבה להיכנס למלחמה, הם יכולים רק להפסיד ממנה, הם יודעים שצהל צבא חזק, מודרני. מצד שני, הם לא יכולים לעמוד מנגד בלחץ הערבי. המלך הזונה, ככה חוסיין מכונה בבירות ערב, הרבה מאוד לחץ, גם חיצוני וגם פנימי, ובסוף מאי 1967 הולך לקנוסה, בעצם חותם על הסכם הגנה יחד עם נאצר, ואדם בשם אמר נמצא במטכ"ל הירדני ומנהל הרבה מאוד ממהלכי המלחמה הירדנים, וחוסיין לא יכול לעשות כל מה שהוא רוצה. וזה בעצם החשש שהירדנים יבצעו מה שנקרא בשפה צבאית מחטף. מה זה אומר מחטף? לכבוש את שכונת אלפיות, או היהלום שבקטר, בסדר? הדובדבן שבקצפת. לכבוש את הר הצופים, לתקוע את דגל ירדן, בלי להסתבך בקרבות יותר מדי קשים, ולהגיד, אנחנו חלק מהמאמץ הכלל ערבי. זה החשש של מה שיקרה כאן. לא החשש שעכשיו יבואו ויכבשו את כל ירושלים, או בטח לא את כל פרוסדור ירושלים, אבל זה החשש ממה שיקרה כאן. אנחנו נמצאים בימים שלפני המלחמה, כשבעצם מי שעומד כאן ומי שהגזרה הזו נמצאת באחריותו, זה אדם שלדעתי לא כל כך זכה להכרה, בטח לא על מה שהוא עושה כאן במלחמה. באמת הוא קיבל פעמיים צלש, אחד מהם על חלקו במבצע קדש והשני על חלקו כאן, אשר דאר דרייזן, שהיה לוחם אצל בגיל 16 ואחר כך התגייס לצהל ועבר בשרשרת הפיקוד. הוא מפקד גדוד 161, אגב עד היום איתן, הוא חי בתל אביב, אני אשלח לכם בסוף הסיור סרטון יוטיוב שלו שעשינו איתו כאן לפני כמה שנים. והוא, מה שהוא עושה, הוא מתחיל לתכנן מחטפים של צהל, זאת אומרת איך צהל יצליח אם כאשר תפרוץ מלחמה לכבוש איזה שטח ירדני, את מר אליאס, את ארמון הנציב, את מוצב הפרמון של יד רמת רחל. זאת אומרת מנסה להבין מה הולך ואיך הולך. שעות הבוקר של יום שני בשבוע, אנחנו בדיוק עכשיו, תראו איזה יופי, ממש יצא לפי ימות השבוע אחד לאחד, נכון? אז החמישי ביוני, לשעות הבוקר מתחילה הפגזה כבדה לכיוון מערב ירושלים, לצהל עדיין אין אישור לעבור כאן שום דבר, וההוראה היא להשיב אש חזרה. מי שנמצא פה במקום זו פלוגה ה' של גדוד 161, פלוגה של עתודאים. עכשיו שימו לב, לפני שש שנים עשינו כאן שחזור מאוד מאוד מרגש עם ותיקי חטיבת ירושלים, הם ממש הרגישו שהמקום שלהם בתודעה חוזר. לצערנו, הפלוגה הזו לא כל כך הצלחנו להגיע אליה.
מכיוון שהם עתודאים, הם בעצם התפזרו די מהר, פלוגה A, אבל הם בעצם אלה שנמצאים כאן במקום. מפקד מחלקה בשם ישראל שטרן, נחזור אליו עוד מעט, נמצא כאן מול האויב, וכל הזמן שומעים ידיעות מרדיו רבת עמון, זאת אומרת באזור השעה 11:30 בצהריים, יש ידיעה שכוחות ירדנים נכנסו למתחם ארמון הנציב. עולה אליעזר אמיתי, מפקד חטיבת ירושלים, מול השוטרים שנמצאים בבית, אומרים לו לא, הכל בסדר, הכל כסדרו. ובשעה 13:00, שעה וחצי מאוחר יותר, עושה המלך חוסיין את אחת מהטעויות הגדולות ביותר בכל שנות מלכותו הדי ארוכות, נכון, למעלה מ-40 שנה, וכוח מגדוד 31 של חטיבה 27 הירדנית מתחיל להיכנס לכיוון ארמון הנציב, ובשעה 13:00 מתחילה לה מלחמת ששת הימים בכל חזית פיקוד המרכז. בואו נלך לכיוון... מי יושב בארמון הנציב באותו זמן? מי שיושב בארמון הנציב זה בעצם משקיפי האום, הגנרל עוד בול, שהוא ראש מטה משקיפי האום במזרח התיכון. אגב, בשבועות לפני, מצליח לעשות את אחת מההתקפלויות הכי מפוארות בתולדות הדיפלומטיה העולמית, שכל הכוח המשקיפים שלו נסוג מסיני. אבל נמצאים פה בערך 50 אנשי מנהלה, משפחות מהאום, זה מי שנמצא במטה המשקיפים. בואו נלך. זה טעות שלא ביצעו את המקום, נכון? כן. אבל למה לבצר כמו זה? לא היה שאלה. לא, לבצר את הירידה. כן. יש עוד דקים? לא, חילקתי אחד לשני. חמילה על העבר היותר רחוק. אנחנו נמצאים ברכס ג'בל מוקבר, ומתחתנו, אנחנו יכולים לראות אחד מהפירים, עברה אחת משתי מנהרות הפירים של עמת המים התחתונה. זו ממש יצאה מבריכות שלמה, באורך של 21 קילומטר, ובעצם יעדה היה הר הבית. אלו שני מנהרות של פירים, כמו שכתוב ויטרוביוס בספרו על אודות האדריכלות, המאה הראשונה לפני הספירה. בעצם מנהרת פירים אחת הייתה בתוך בית לחם עצמה, ומנהרת פירים שנייה חצתה את הרכס של ג'בל מוקבר והמשיכה מכאן צפונה לכיוון אבו תור, ואז פנימה לתוך העיר העתיקה. זה ככה בעניין אחר לגמרי. קצת מעבר אלינו, ממזרח אלינו, אחר כך נוכל לראות את השער היפה, ישב משנת 1933 מטה ארמון הנציב, שבעצם התחיל באוגוסטה ויקטוריה, הרברט סמואל וכו' וכו', אלה שהמשיכו אותו, אבל 1927 המקום חרב, התמוטט, ו-1933 נבנה כאן, נחנך המקום, נחנך מרכז ארמון הנציב, ולאחר מלחמת העצמאות ישב פה המטה של משקיפי העם שפיקחו על שביתת הנשק בין ישראל לבין ירדן. הגנרל אדוארד בול ישב כאן במקום, ובעצם משקיפי האום הצליחו לבצע את אחד מהנסיגות הכי מפוארות, אני חושב, בתולדות האום, למרות שמן הסתם יש עוד כמה כאלה שאנחנו לא מודעים אליהם. אבל בשלושת השבועות שבין אמצע מאי, ה-15 במאי, לבין ה-5 ביוני, בעצם האום היה כחלק מהערבויות של הקהילה הבינלאומית בעקבות קדש, היה אמור לחצות בין ישראל לבין מצרים. ברגע שהמצרים אימו באקדח קפצון, אם לא הרבה יותר מזה, כל כוח המשקיפים די בצורה מפוארת התקפל עם זנב בין הרגליים. מומלץ לקרוא את הספר של מייקל אורן, 6 ימים של מלחמה, זה מתואר שם בצורה מאוד מאוד ציורית ויפה. בכל מקרה, כאן ישב משקיפי האום, וכן, אפשר להגיד אחרי שהוא הצליח לבצע את אחד מהכישלונות הכי מפוארים שלו. ובצד השני יושב באזור מוצב הנקניק, מוצב מאוד מאוד גדול, מוצב גדודי שהיה מאויש על ידי פלוגה, כוח ירדני מאוד מאוד גדול, ומצטווה על ידי המפקדה העליונה של צבא עבר הירדן להיכנס ולהניף את הדגל הירדני מעל מטה משקיפי האום. מה קורה בצד הישראלי? בואו נעשה רגע עצירה מתיאורי הקרבות ונדבר על הכוחות שאנחנו מתארים אותם. אז חטיבת ירושלים, חטיבה שקמה בשנת 1949, והיא קמה כאיזשהו גלגול של חטיבת עציוני, חטיבה 6, חטיבת חיש שלחמה בכל גזרת ירושלים במהלך מלחמת העצמאות. אגב, גם אם אנחנו נסה להקביל את התהליך ההיסטורי, אז אם השווינו בין לוחמי הצנחנים לבין חטיבת ירושלים, אז אפשר גם להשוות בין חטיבת חיש עציוני לבין חטיבת הראל של הפלמ"ח, נכון, וגם שם יש טענות לתפיסת התהילה וכו' וכו'. וגם חטיבת עציוני במלחמת העצמאות נלחמה בקרבות מאוד מאוד קשים. אני מזמין לקרוא את הספר של לויצה, 9 קבין, והיה לה תרומה מאוד מאוד חשובה להגנת מערב ירושלים במהלך מלחמת העצמאות. ואחרי המלחמה, איזשהו גלגול, הופכת להיות חטיבת ירושלים. אגב, המפקד הראשון של החטיבה, מישאל שחם,
ובעצם לא הרבה יודעים, אבל אחת היחידות הכי מפוארות בתולדות צה"ל, יחידת המאה ואחת, קמה על ידי שחם בקיץ 53, כאיזשהו סעיף של חטיבת ירושלים, סעיף חטיבת המחוז, הוא ביוזמה שלו, יחד עם אריאל שיינרמן, אריק שרון, מקימים את, אותה חטיבה, את אותה יחידה, סליחה, יחידת המאה ואחת בתוך חטיבת ירושלים. קראנו לסיור הזה עומדים על החומה, כי זה ממש כך כפשוטו. אנשים שמגויסים מתוך העיר, או סטודנטים מהאוניברסיטה העברית, מגיעים וממש מגינים על הבית. בשחזור הזה ב-2017, אז הביא אותנו לאבו תור, פרופסור גדעון ביגר, הוא אמר לנו, אני נלחמתי באבו תור, וראיתי שפגזים חולפים לי מעל הראש, והבנתי שכמה מאות מטרים מאחוריי, הבית של המשפחה שלי במושבה הגרמנית. זאת אומרת, אנשים ממש מרגישים שהם מגינים על הבית, ומי שנלחם כאן באזור בגזרת ארמון הנציב, זה בעצם שלושה כוחות שונים. אחד מהם זה גדוד 161, פיקודו של אשר דרייזן, שמתוכו הפלוגה האורגנית, היחידה של הגדוד שנלחמה כאן, זו פלוגה A של אברהם ברנע, אברהם בורנשטיין, ברנע שבעצם הייתה פלוגת עתודאים. עוד רגע נדבר על איפה היא נלחמה ומה היא נלחמה, אבל תפקיד מאוד מאוד חשוב כאן במקום. הכוח השני זו בעצם סיירת חטיבת ירושלים, לא חלק מהגדוד, אלא חלק מהחטיבה. המפקד שלה יוסי לנגוצקי, כוח שהתאמן במחנה סטף. הבדיחה אמרה שבלי תואר שני לפחות אי אפשר להתקבל לחטיבה. לנגוצקי היה דוקטורט כמובן לגיאולוגיה, והסגן שלו יורם סלומון לכימיה וכו' וכו', יחידה מאוד מאוד מגובשת. באותו יום, יום שני בשבוע, בשעה 8 בבוקר, שהאזעקות, מבצע מוקד וכו' וכו', כולם היו מחופרים עמוק בתוך שקי השינה שלהם, למעט לנגוצקי שישב באיזושהי הורדת פקודה אצל אליעזר אמיתי בירושלים. כולם היו מחופרים בתוך שקי השינה שלהם, עשו תרגיל במהלך הלילה, כיבוש יד מבוצר בקסטל, ובעצם נתנו להם פטור ממסדר בוקר, ואז האזעקות העירו אותם, התחילו לטלטל אותם, אמרו להם, יש מלחמה, יש מלחמה, יאללה תתעוררו. אז זה כוח שני, שכמובן החשיבות שלו גם בקרב כאן וגם בפעמון מאוד מאוד גדולה. והכוח השלישי שהזכרנו אותו בסיור הקודם, זו בעצם פלוגת הטנקים שסופחה לחטיבת ירושלים, הייתה שייכת אורגנית לגדוד השריון הפיקודי של פיקוד מרכז, גדוד 182. המפקד שלה, אדם בשם אהרון קמרה, והכינוי שלה, לפחות אחרי המלחמה, היה פלוגת הטנקים הסודית, עם הרבה מאוד שזבטים שנקשרו איך היא הועלתה לירושלים, כי לפי הסכמי שביתת הנשק היה אסור להחזיק טנקים בעיר, 14 טנקים שהיו ברובם במחנה סטף, חלק קטן מהם במחנה שנלר, ואחר כך רגע לפני המלחמה עוד 4 טנקים שהצטרפו אליהם. ומספר קמרה, אתם תוכלו למצוא את זה בראיון שעשו איתו במעריב, במרשתת, בשנת 2012, ממש השנים האחרונות שלו, שהגיע יצחק רבין לבקר אותם במחנה אלנבי, ממש מתחתנו, באזור הצומת של הולנדיה, ואמר לכולם, אני מבקש מכם לשבת, ושאל אותם, אתם יודעים להגן על ארמון הנציב? כולם אמרו לו, כן, אנחנו יודעים. ואז הוא אמר להם, מעולה, כי אני עוד כמה ימים הולך לתקוף את סיני עם 1,000 טנקים. אז אמר קמרה, מעולה שישבנו, כי אם הייתי עומד כנראה שהייתי מתעלף באותו הרגע. וזה הכל. עשרה טנקים אחרים נלחמו בקרבות צפון העיר, דיברנו עליהם פעם קודמת, וזה הכוח שמתחיל להתאסף באזור השעה 2-2.5 באזור מחנה אלנבי, תחת הפגזה כבדה, לוקח אשר דר את קמרה, הוא לוקח את לנגוצקי, בלי יותר מדי מפות, בלי יותר מדי עזרי לחימה, ומנסים להבין איך הם נכנסים ומגיעים לאזור ארמון הנציב. ועדיין אין אישור לתקוף, רק בשעה 3:10. אז נכון. אז זו שאלה מאוד מאוד טובה, וותיקי הצנחנים עד היום שהם נפגשים בגבעת התחמושת שואלים איפה המפות. נכון, אבל לא צריך ללכת כל כך רחוק. 2006, מלחמת לבנון השנייה, לצהל היה הרבה מאוד מודיעין ברמה הטקטית והאופרטיבית, ולא תמיד הכל הגיע, ככה זה. לא תמיד הכל עובד כמו שצריך, ואנחנו לא בשלב התחקור, אלא בשלב הלמידה וההדרכה, בדיוק, אבל זה מה שקרה. בשעה 3:10 יש אישור, ובאמת מתחילים להיערך כאן למתקפה. הכוח של הטנקים מתחיל לצאת מאזור חוות העלמות, החווה שהייתה בעבר של החן ראית בן צבי. חלק מהטנקים קצת שוקים בבוץ, חלק מתחילים להתקדם לכאן ולהגיע לכיוון, יש בוץ של ממטרות של החווה באותו זמן, וחלק מתחילים להתקדם ולהגיע לכיוון השער. ואז קורה האירוע הדי מדהים הבא. בטנק המוביל נמצא רפי ישראלי. הוא מתחיל להתקדם לכיוון השער של הארמון. אתם מוזמנים רגע להסתכל, אתם יודעים מה? לא סתם חילקתי דפים. תפתחו את הדפים רגע. יש פה אחד לשניים, בסדר? תסתכלו, תהיו חברים טובים, תסתכלו אחד עם השני. מחנה אלנבי, שים אותו לכיוון מערב. בסדר? הצד השמאלי של הדף, מערב.
מוצב הנקניק מזרחה או דרום מזרחה אלינו. אנחנו נמצאים ליד איפה שכתוב ארמון הנציב. עכשיו תראו, יש פה כמה חיצים. התוכנית אמורה להיות בצורה הבאה. כוח של הסיירת אמור וטנקי, ואחר כך הסיירת אמורים לפרוץ לכיוון בניין ארמון הנציב, ואחר כך להמשיך לכיוון מוצב האנטנה, שהוא השטח החיוני, אנחנו עוד רגע נעלה לאנטנה. במקביל, כוח של פלוגה A, של אברהם ברניה, אמור לעבור את הגדרות שנמצאות, גדרות האש שנמצאות קצת מאחורינו, ולכיוון היער, היום אחת הטיילות של ארמון הנציב, ברח לי כרגע שמה, אבל אחת משלושת הטיילות של ארמון הנציב שנמצאת מאחורינו, יש מוצב שנקרא מוצב סלים ארס, מוצב מחלקתי ירדני, והכוח של העתודאים אמור להגיע אליו ולכבוש אותו. זו בעצם התוכנית. הטנקים מתחילים להתקדם, השעה 3:15 פחות או יותר, עוברים את הקו הדמיוני של שביתת הנשק, ישראל-ירדן, ומתחילים להיכנס כאן למערכה. הטנק הראשון שנכנס לכאן, הטנק של רפי ישראלי, מגיע לשער, ואז קורה האירוע הבא שממחיש לנו כמה קשה לפעמים נפשית להבין שנכנסת למלחמה. מגיע חם ישראלי בירי לכיוון השער, ורואה את השער נעול. הוא עולה מול אהרון קמרה בקשר, ואומר לו, אני לא יכול להיכנס השער נעול. קמרה פולט כנראה איזושהי כללה עסיסית, ככה מעידים כל המעורבים בעניין, הוא אומר לו, בשביל זה אתה טנק, תפרוץ אותו, והם מתחילים להיכנס פנימה. ובואו נקרא רגע תיאור, החוברת שפה בידי, אני אנסה, אני אשתדל, תזכירו לי מחר לשלוח אותה בפורמט PDF בקבוצה, אבל זו חוברת מאוד מאוד חשובה, שליקטנו מקורות שעשינו לפני שש שנים את האיסוף והתחקור וכו' וכו', עם כל מיני דברים שמה שאנחנו מכירים לפחות מעולם לא העלו על הכתב, וככה מתאר אחד ממפקדי הטנקים, הטנק השני שנכנס של זוהר ברם. לאחר חציית השער ניצבנו רפי ואני, רפי ישראלי, מול שלושה ג'יפי טולר, תותחים ללא רטה ירדנים. ברור היה ברגע הוא שמי שילחץ ראשון על ההדק יצא מזה בחיים. כנראה שהם היו עוד עמומים לחלוטין מן הפריצה שלנו ואנו ירינו בהם. מהר יותר משהם ירו והם חוסלו. זה היה ממש פנים אל פנים. ייתכן מאוד שזחלם המגד פגע בתולר הירדני השלישי. בכל אופן בשלב הזה הירדנים נשברו. הם ראו את הפגז הפוגע בטנק של רפי ולא חודר וראו את התולרים שלהם עולים באש. בשלב ההוא רובם פשוט החלו לברוח. ובשלב הזה מתחילה המערכה על ירושלים, וקורים שני הדברים הבאים די במקביל. דבר אחד שקורה, שאשר דר מגיע, מפקד שניצב בחזית הכוחות שלו, לא נמצא מאחורה, נמצא פחות או יותר במקום שבו אנחנו נמצאים, והוא רואה כוחות שמתחילים להיכנס לכיוון מתחם הארמון, שזה בסדר. אבל הוא רואה שחלק מהכוחות שאמורים להמשיך איתו לאנטנה, פונים לתוך מתחם הארמון ולא ממשיכים איתו, והוא רואה ג'יפ ירדני שמתחיל לירות לכיוונו. כשהוא נמצא כאן במקום, בעצם הוא סופג פגז, אחד מהעצים שנמצאים קצת מאחורי הזחלם הפיקוד סופג פגז, הוא נפצע ביד, חובש את עצמו בצורה מאוד מאוד מהירה, הוא מתאר שגם אהרון קמרה שנמצא איתו בזחלם לא שם לב שהוא נפצע, הוא מצליח להשיב אש ובעצם לפגוע בירדנים שנמצאים בגבעת האנטנה, שעוד מעט נעלה אליה. במקביל, כוח של הסיירת של יוסי ננגוצקי. בזחלם או בטנק? בזחלם. לא, אשר דר ואהרון קמרה, קמרה מעדיף להיות בזחלם. זאת אומרת, יש לו פה 8 טנקים חוץ ממנו, והוא בעצמו בזחלם יחד עם אשר דר. הוא כבר לא היה כאן בארמון באותו זמן? ומתחילים להיכנס כאן לתוך מטה משקיפי האום. לנגוצקי לוקח איתו צוות של 8 אנשים, זה הכל, מי שאיתו בזחלם מתחילים להיכנס לתוך הקומות, לעשות תרגולת של תיאור שטח בנוי, עוברים חדר חדר, זורקים רימונים, יורים. אחרי כמה דקות שהם 8 לוחמים, תחשבו זה די הזוי, נכון? היום מי שיצא לו לעשות אימונים או פעילות מבצעית, 8 לוחמים על בניין ענק, זה מציאות די הזויה. גרשון כהן, עוד אחד ממפקדי המחלקות בסיירת, נכנס מהקומה השלישית, בעצם עושים סולם גנבים, במקביל מתחילים לתאר את המקום. פתאום רואים דלת שדי מחשידה אותם, רואים שהדלת, מה שהם עושים עד אז, הם זורקים רימונים, יש איזשהו פתח כזה מעל הדלתות, ונכנסים פנימה, ככה מתארים את המקום. והם רואים דלת שחצי פתוחה, שזה כבר מחשיד אותם, ולמרבה המזל אף אחד לא יורה או זורק רימון, הם פותחים את הדלת ושומעים צעקות don't shoot, don't shoot, מתברר שיש שם 40 משקיפים ובני משפחות וכו' וכו', ממש מזל אדיר, הייתה יכולה להיות כאן תקרית דיפלומטית נוראית. והם עולים לקומה השלישית ומוצאים שם את אדוארד בול שהוא ככה יחסית קר רוח,
לוקחים את כולם למקום איסוף מסודר ומתכוננים להעביר אותם לכיוון העיר המערבית, אבל מצליחים כמעט ללא פגע לכבוש את הבניין ולהתחיל להתקדם לכיוון גבעת האנטנה. אבל תיארנו מה שעושים שניים מן הכוחות, אבל עדיין יש יעד נוסף, והוא הכיבוש של המוצב סלים הרע שנמצא מאחורינו, מצפון מזרח אלינו, ומי שאמור לעשות אותו זו אותה פלוגת עתודאים. יפה מאוד. זה לכיוון צפון... לא, במפה שלך זה מוצב הצפון? מוצב... מוצב ארמון. כן, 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 סלים הרע, זה ה... השם היותר מדויק שלו זה מתוך הספר של משה נתן שכתב ממש אחרי הקרבות, שלא הכל עדיין היה ידוע וכו' וכו'. הם אמורים לעבור קצת מאחורינו, פחות או יותר באזור הכביש, אמורים לעבור ופחות או יותר במקביל לטיילת, להתחיל לרוץ ולהגיע לשם, אבל מתברר שיש כמה וכמה גדרות תיל, הם לא מצליחים לעבור אותם, ולכן הם מגיעים יחד עם הכוח של הסיירת, פחות או יותר למקום שבו אנחנו נמצאים, ואז מנסים לפנות שמאלה, אבל כאן מחכה להם כוח ירדני לא קטן בכלל. אחד ממפקדי המחלקות של פלוגת העתודאים, ישראל שטרן, שעוד פעם, אחד מהלוחמים שבלמו את הכוחות הירדנים, בסדר, בשעה אחת בצהריים שהירדנים נכנסים למתחם ארמון הנציב ולאזור הבית הבודד, הוא נמצא כאן ומצליח להדוף יחד עם לוחמים שלו, מצליח להדוף אותם. ברגע שהוא מתחיל להתקדם לכיוון סלים הרס, כוח ירדני יחסית גדול נמצא כאן, מצליח לראות בהם, מצליח להרוג אותו ולפצור שישה מחייליו. ההרוג הראשון במתקפה על ירושלים הירדן, זאת אומרת היו כבר קודם לכן הרוגים בהפגזות, אבל הוא ההרוג הראשון בפעילות קרקעית, והם מנסים איכשהו לנסות לעבור על מבוכה די גדולה בפלוגה. עוד פעם, תחשבו, חיילים שהם חיילים עתודאים, לא כולם כל כך מורגלים למציאות של קרב, ומפקד הפלוגה, אברהם ברנע, מצליח לאסוף מסביבו רק 25 לוחמים, מכל הפלוגה הגדולה שיש לו, והוא איכשהו אמור להתקדם לכיוון אותו מוצב סלים הרס. בשלב הזה מבין יוסי לנגוצקי שהמערכה לא מתנהלת כמתוכנן, ולכן הוא שולח את הרץ האישי שלו, זרח אפשטיין, אדם שעוד יעלה בהרבה מאוד מהתיאורים של הקרבות אל ירושלים, גם כאן, גם במוצב הפעמון, אדם אז נפש, יליד 1944, הרד של לנגוצקי שמצליח לשחות ממנו הבטחה לפני המערכה, שהוא יהיה בכל הקרבות הכי מכריעים ולא יישאר מאחורה, למרות שהדפקיד שלו קצת יותר מנלתי, והוא מתלווה, מגיע לאברהם ברנע. הוא אומר לו, בוא תתן לי חלק מהחיילים שלך, הוא לוקח איתו 5-6 חיילים, והשטח שנמצא מצפון אלינו זה שטח של סוללות אפר, קטנות יחסית. הוא מזהה חיילים ירדנים שנמצאים מאחורי אחת הסוללות, הוא מבקש מהחיילים שאיתו שיחפו עליו, הם יורים, הוא מתגדב מאחורה וזורק רימון, ובעצם מצליח לפגוע בהם. ככה הוא עושה בסוללה נוספת, והוא מתאר באיזשהו שלב שהוא רואה באחת הגומחות חייל ירדני שלוקח חייל פצוע עליו. ובשלב הזה הוא נוצר את נשקו, הוא לא פוגע בהם, אבל הוא ממשיך ומתקדם, ובאיזשהו שלב הוא מתאר שבמין מחפורת קרקע כזאת, הוא רואה 5 חיילים ירדנים, הוא יורה לכיוונם, הוא גם זורק רימון, ואז הוא מתאר שהוא רואה שהוא הצליח לפגוע בכולם, אבל בפעולה כמעט אישית שלו, האזור שמכאן ועד מוצב סלים הרס מתואר, כמובן שבאיזשהו שלב חיילים של פלוגת העתודה מצליחים להצטרף יחד אליו ולהמשיך בתיאור, ופחות או יותר בשעה 4, הקרב כאן מסתיים כאשר לכוחותינו הרוג אחד בשלב הזה ושישה שבעה פצועים ומתחם ארמון הנציב נכבש. אבל הדבר החשוב ביותר והמשמעותי ביותר כאן זה לא ארמון הנציב עצמו, גם לא מוצב סלים הרס, אלא המוצב ששולט כאן על כל האזור, וזה מוצב האנטנה. אז בואו נעלה לכיוון האנטנה ככה ממש בקרניים אחרונות, תצפית מאוד מרשימה, נצליח אולי אפילו טיפה ללכוד אותה, ונדבר על ה... על הקרבות גם באנטנה וגם במוצב הנקניק. נגיד, אנחנו לא נגיע לשם היום, אבל תסתכלו מפת קוצר הזמן, אבל אם תגיעו לכאן עם משפחות, חברים וכו' וכו', בצד השני של הכביש יש אנדרטה לזכר לוחמי גדוד 161 שנפלו כאן במהלך מלחמת ששת הימים, אגב גם לחיילי חטיבת עציוני. יש פה אירוע שהוא די ייחודי, חיילים של אותה חטיבה לחמו כאן בשני קרבות שונים, בשתי מלחמות אחרות, ובעצם יש באנדרטה הזאת לא רק את ישראל שטרן, אלא 9 לוחמים.
מה קורה, מה האירוע? הרי אמרנו שבקרב על ארמון הנציב אך ורק הרוג אחד, אז גם אחר כך, בשעות הבאות, לוחמים, שני לוחמים שנמצאים כאן נהרגים מצליפות, אבל יממה מאוחר יותר, כוח של פלוגות אחרות מהגדוד שיושב ובעצם תופס את ארמון הנציב, נוחתת עליו הפגזה ירדנית מאוד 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 כבדה, שישה הרוגים באירוע הזה, ובעצם רוב החיילים שמונצחים באנדרטה, לא נהרגו כאן בקרב, אלא נהרגו יום אחר כך. הקרב הזה מסתיים עם הרוג אחד לכוחותינו. בואו נמשיך ונעלה. רק שאלה, כן. אולי קצת נאיבית. כן. אבל ישראלי לרק עכשיו, צהל לא היה מעיז לתקוף מקום של האום. איך? או לעמוד או עם רוח. עכשיו שומעים אותי? אז אני ארד ו... כן, לא, זה לא עוזר עם רוח. טוב, יפה. אנחנו נמצאים במקום שמלחמת ששת הימים היה... כאן הייתה גבעת האנטנה. כמו שאנחנו יכולים לראות אנטנה נוכחית, הייתה כאן אנטנה של מטה משקיפי האום, ולא פלא, המקום כאן נמצא בנקודה מאוד מאוד בולטת. ובמקום כאן אתר טבע עירוני מאוד מאוד חשוב, אני חושב שכל מי שגר בירושלים בתקופת הקורונה הרגיש כמה הנקודות האלה הן חשובות, משמעותיות וטובות. בשנים האחרונות מגיעים לכאן הרבה מאוד תיילנים במרץ, מכיוון שיש כאן פריחה מאוד מאוד יפה של טורמוסים, מצפתל ככה נקרא בפי תושבי המקום, למרות שלצערנו... מה? הכי יפה בארץ. למרות שלצערנו יש תוכניות להעתקה, יש תחנת משטרה שנמצאת בצד השני, נכון, מי שירושלמי זוכר את כל בדיקות הקורונה עשינו פה, והפרסה ובלגן עניינים, כל ההילוכים נדפקו בהמתנה לבדיקות, אז יש תוכנית להעתיק את תחנת המשטרה לכאן, מקווה שזה לא יקרה כי זו באמת פנינה מאוד מאוד חשובה, גם תושבי ארמון הנציב וגם האזור וגם לכל ירושלים. סקירה קצרה של הנוף, מוזמנים להביא לפה משפחות, חברים, מי שלא מכיר את הנקודה, הנקודה באמת יפהפייה. במקום הנוכחי של המשטרה, שיעביר את הסוף. להעתיק את הטורבוס, לא יודע. קיצור, צפון, מזרח, מערב, דרום, אפשר לראות מצפון אלינו את רכס הר הצופים, הר הזיתים, כנסיית העלייה ואחר כך גם הר הצופים, שכונת רס אל עמוד יותר למטה, שכונת הטור קצת יותר למעלה. יותר ימין אנחנו יכולים לראות בעצם חגורה של שכונות ערביות שחלקן סופח לירושלים אחרי ששת הימים, חלקן נמצא מחוץ לירושלים גם היום. השכונה הקצת יותר דרומית אנחנו יכולים לראות את אבו דיס. לא, אני בתור חגורה המזרחית, החלק הקצת יותר דרומי זה אבו דיס, ואל עזריה ועיסאוויה קצת יותר בצפון, בעצם חגורה של שכונות שסוגרת על ירושלים ממזרח. אפשר לראות איזשהו מקבץ אורות שהוא נראה כמו כביש כזה, נכון? בהמשך ממזרח אלינו. אנחנו יכולים לראות את כביש מספר אחת באזור כפר אדומים פחות או יותר. ומעבר לפרגולה, מעבר לפרגולה הקרובה אלינו, תצפית אורות תמיד דבר קצת ריזיקלי, אבל פחות או יותר נמצא הרכס הכי גבוה במדבר יהודה, מאחורי אבו דיס, רכס המונטר, 576 מטר מעל פני הים, מקום שזוהה עם העזאזל. אז זה האזור הקצת יותר מזרחי אלינו. לענייננו, במלחמת ששת הימים, בערך 100-150 מטר מתחתנו היה מוצב, שהוא היה מוצב קטן, מוצב מחלקתי, אבל הוא היה מוצב מאוד מאוד חשוב, משמעותי בראייה האסטרטגית, אני לא מגזים של המלחמה. ולמה? מכיוון שתחשבו שדרך ירושלים חברון עברה בקו פרשת המים, דרך חברון של היום, בסדר? כולם מכירים אותה. מה קרה? מלחמת העצמאות, ישראל כובש את המרחב. ולכן הירדנים צריכים לפתוח, בצהל קוראים לזה דרך בורמה. יש שתי דרכי בורמה ירדניות, אחת כאן, עוד אחת באזור מובלעת לטרון.
והדרך הזו, דרך בורמה ירדנית, היא דרך שמקשרת בין מזרח ירושלים לבין בית לחם וחברון. עכשיו, ברגע שמתחילה כאן המלחמה, ברור לצהל שצריך נתק את מזרח ירושלים, אין מהר חברון, מבית לחם רמאללה, מבית לחם חברון ואין מרמאללה. איזושהי תנועת מלקחיים שמתבצעת מהיממה הראשונה למלחמה, ולכן המוצב הצומת, כמה שהוא קטן, הוא יעד מאוד מאוד חשוב ומשמעותי. בואו נמשיך עוד דרומה, בסדר, תנסו להסתכל. היום אנחנו רואים את שכונת ארמון הנציב הנוכחית, תלפיות מזרח, אבל בעבר, וזה מאוד מאוד חשוב ומשמעותי לענייננו, מכאן לכיוון היעד שלי, זאת אומרת דרום-דרום מזרח פחות או יותר, היה מוצב גדודי עם שלושה סטריפים, שלושה קווים כאלה של תעלות. המוצב הזה נקרא מוצב הנקניק, הוא היה בגבול השטח המפורז, תוכלו אחר כך לראות בדפים שלכם. מוצב שישבה פה ערב מלחמת ששת הימים הירדנית, מאוד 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 מבוצר. הלאה אנחנו יכולים לראות את הכפר צור באחר, שבעצם נבנה לנו בבית סחור ובבית לחם וכו' וכו', אבל הכפר הקרוב אלינו, אזור המסגד הירוק, כפר בשם צור באחר. מימין אליו, תסתכלו רגע, תראו את צור באחר, נכון? אזור בנוי. עכשיו מימין אליו יש מין שטח ירוק כזה, נכון? תגידו לי כן, שאני מסור. מעולה. שחור, שחור, סבבה. ביום הוא ירוק, מבטיח לכם. ועוד יותר ימינה, אפשר לראות תאורות שהם נראים ככה טיפה אחרת, זה קיבוץ רמת רחל. היום יש שם את המטעים של רמת רחל, נגיע לשם עוד מעט. אבל בעבר, בצד השמאלי של צור באחר, בסדר, בעצם בצד ממערב לצור באחר, ישב, אנחנו עוד מעט נגיע אליו, אבל מוצב גדול וחשוב שנקרא מוצב הפעמון. בסדר? אז בעצם הקו העירוני המשיך ממנו לכיוון דרום. עוד ימינה יותר אפשר לראות את שני הבניינים השלישיים הכי מכוערים בירושלים בדירוג חדש. בסדר? הבניינים שיושבים, כן, קווה שאף אחד פה לא גר עכשיו או משהו כזה. כן, קצת מדרום יצאו את הבנקים, נכון, על דרך חברון. וגם אפשר לראות ביום, לא צריך להגיד ביום רעות יפה, אלא ביום, אפשר לראות את אזור הר גילו ונווה דניאל וכו' וכו'. אבל זה פחות או יותר המרחב שבו אנחנו נמצאים, בהחלט מרחב יפה וצופה ומשמעותי ביותר. נחזור רגע. משהו היום במצב הנקניק? במוצב הנקניק, יש פה טיפה שרידים, בסדר? בניגוד למוצב הפעמון שנשמר, יש פה טיפה שרידים ותעלות בהמשך הגבעה, בסדר? זאת אומרת, רוב מוצב הנקניק, היום בנויה עליו השכונה, ה-200 מטר שאתה רואה מכאן, יש טיפה שרידים, אבני צור, טיפה, זה לא נראה כמו מוצב הפעמון שנגיע אליו עוד מעט, שרידים מאוד מאוד דלים, לא יודע, בשנים שאני מדריך הם לא הולכים ונהרסים, אבל לא, מצד שני גם לא התבצע פה אף פעם פעולת שימור, זה חבל, מי שרוצה להרים את הכפפה מוזמן. ומוצב הנקניק הוא באמת, באמת, באמת מוצב קלאסי, עם תעלה אחת מרכזית, תעלה שנייה ממזרח אליה, עשרות כוחי ירי, תעלות וכו' וכו', מוצב מאוד מאוד מאיים, ופה בעצם חונה הכוח הירדני העיקרי. אנחנו חוזרים לתיאור הקרב, בסדר? אזור השעה 3:30, 3:45, מתחילים הקרבות בארמון הנציב, ויושבים פה, יושב פה כוח ירדני, בעצם אותו כוח שיורי על אשר דר, והזחלם של אשר דר יורה חזרה, ואחרי כמה דקות שאשר דר רואה שהקרבות בתוך הארמון עצמו מתנהלים כמתוכנן, הוא נותן פקודה לארון קמרה, הלאה, קח את הטנקים, תתחיל להתקדם לכיוון האנטנה, והוא נותן פקודה ליורם סלומון, שהוא הסגן מפקד של הסיירת, הסגן של יוסי לנגוצקי, קח את פקודך, תתחיל להתקדם לכאן, להגיע לכאן לאנטנה, כי אתה עוד מעט הולך להתחיל ולרוץ במורד הנקניק. מתחילים להתקדם לכאן למקום, הטנקים חולפים על פני האנטנה, מנהלים כאן איזשהו דו-קרב עם כוח ירדני שנמצא במקום ונסוג בעצם לתוך הנקניק, ומצליחים מכאן לגלוש ולהצליח לכבוש את מוצב הצומת. כמו שאמרנו, מוצב קטן, אבל מאוד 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 משמעותי וחשוב בלחימה. בשלב הזה קמרה כבר מתחיל לראות מכאן את חומות העיר העתיקה, מה שנקרא, העיניים שלו נפעל. והוא מבקש מאשר דר רשות להמשיך הלאה, אומר לו אשר דר, חכה, לעיר העתיקה אתה תגיע, אבל לא עכשיו. בוא נתרכז כרגע בדברים היותר משמעותיים. ולכאן לאנטנה מתחיל להיצבר הכוח של הסיירת, בעצם שתי המחשבים סלומון, שמונה חבר'ה מהפלוגה של העתודאים גם מגיעים לכאן, והמחשבה היא איך עכשיו מתחילים לרדת במורד מוצא מאוד מאוד מבוצר. דמיינו לעצמכם את גבעת התחמושת. מה היתרון כאן בניגוד לגבעת התחמושת? יש פה כמה יתרונות, בסדר? א', נכון, א', יש פה טנקים. גבעת התחמושת, טנקים הופעלו בצורה לא יעילה. לא הבינו כמה גבעת התחמושת מעניין. כמה גבעת התחמושת מאיים. חשבו שבית הספר לשוטרים מקום מאיים. לא הבינו את הביצורים הירדנים בתוך גבעת התחמושת. כאן הטנקים מופעלים כמו שצריך. כמובן שיש לנו יתרון גובה, ו... מה?
עדיין עוזר, עדיין עוזר, ואור יום, בניגוד לגבעת התחמושת, אור יום מצליחים לקרוא את השטח, להבין את השטח, כל הטעויות בגבעת התחמושת שלא נכנסים לתעלה הנכונה, כאן לא יכולים לקרות, והמפקדים של הסיירת, מגיע לכאן דני בחר, אחד מפקדי המחלקות, ומגיע לכאן בן אדם בשם יעקב הצובעי, וצביקה גנוסר, מתחילים לתכנן איך הם יורדים בצורה מסודרת בתוך התעלות, וצמד מתחיל להוביל, מפקד מחלקה בשם דני בחח ויוסי אוחנה הם אלה שמתחילים לפקד על הכוח שרץ בתעלות, כל הזמן מעבירים אליהם רימונים ומחסניות, הכל ביום. אנחנו פחות או יותר באזור שעה 4 שהעסק הזה מתחיל, התקדמות מאוד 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 איטית, עוד פעם לאורך 800 מטרים, גם חיילי העתודה שלצערנו לא הצלחנו להגיע אליהם ולא הצלחנו לאסוף יותר מדי עדויות, אבל עם מה שאנחנו מבינים גם חמים כאן בגבורה, ופחות או יותר אחרי 50 דקות של התקדמות זהירה, איטית, מדודה, שקולה, מצליחים להכניע ולהכריע את כל המוצב הזה עם כ-25 הרוגים ואך ורק שני פצועים לכוחותינו, בסדר? בעצם התקדמות מאוד מאוד זהירה, מאוד מאוד שקולה. תזכרו מה קורה בגבעת התחמושת, תראו איזה יכולת של לחימה איכותית. אחד הדברים האחרונים, הדקות האחרונות של הלחימה, מתברר שבאחד הבונקרים האחרונים החיילים כבר מרגישים שהם מיצו את הלחימה. אגב, תזכרו את הפרט הזה שנגיע לפעמון, אותו אירוע בדיוק קורה גם שם. פתאום אחד הבונקרים האחרונים, איחוז אמוק לראות חייל לכיוונם, זורקים לכיוונו, דני בחח זורק לכיוונו רימון, הוא מתאר שאותו לוחם ממש מנסה להחזיק ביד את הרימון ולזרוק אותו חזרה, והוא נהרג במהלך הלוחם של הצבא הימני, נהרג באותו אירוע, וברגע שמגיעים לגופה מתברר להם לפי הדרגות שלו שזה המפקד של המוצב, שבעצם לא נוטש את הלוחמים שלו, לא כאן להילחם, בסופו של דבר גם מוצא את מותו, אבל באזור השעה 4:45 מסתיים כאן הקרב על מוצב הנקניק. טבעת ירושלים, יותר נכון להגיד גדוד 161, מבצע את המשימה שלשמה הוא נשלח בשעות הצהריים. הוא משתלט על אזור המון הנציב, הוא משתלט כוח העתודה על מוצב סלים הרד, הוא משתלט על גבעת האנטנה, הוא משתלט גם על מוצב הנקניק, ובעצם הלוחמים כאן בפיקודו של אשר דר ביצעו את כל מה שהתבקש מהם. ואיפה מתחיל המוצב? המוצב מתחיל מהמקום שבו אנחנו נמצאים, כיווד היד שלי 800 מטרים, עוד פעם, תגיעו לכאן בשעות יום, והאמת שאין סיבה בעולם שלא יהיה כאן שלט הנצחה או פעילות שהיא קצת יותר חשובה, מי שיכול לקחת את ה... יש בהמשך פארק ויש שם כמה שלטים, אבל רק שלטים, אין שרידים של... אז פה יש טיפה שרידים, בסדר? במקום הזה שעדיין טיפה שרידים. כן, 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 ממש ברמת העשרות מטרים מהמקום שבו אנחנו... כן. כן, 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 מוצב, לא, יום שני בשבוע. זה בטוח. נכון? הבנתי. אז זה מה שקורה כאן עד השעה 4:45. ואז מקבל אשר דר פקודה, שואל אותו, עולה מולו אליעזר עמיתי, מפקד חטיבת ירושלים, שואל אותו, האם אתה תוכל להמשיך ולהגיע לכיוון מוצב הפעמון? אומר לו, אשר דר, אני יכול, אבל אני מבקש תחמושת, אני חייב תחמושת, סיימנו וירינו את כל מה שאנחנו יכולים, לכן מגיעות לכאן מסעיות הספקה, מתחילות לחמשת הלוחמים, ואז אשר דן נזכר בפריט מאוד מאוד חשוב שהוא ראה בימים שלפני המלחמה. מה היה? הוא יושב לו במלון גלי יהודה, ימים מלון דיפלומט, וצופה לכיוון השטח הירדני, והוא רואה דבר מאוד מאוד מעניין. בסדר? אתם מוזמנים גם להיעזר במפות שיש לכם, לראות פחות או יותר את הכיוון של מוצב הפעמון במפות אצלכם, והוא רואה דבר מאוד מעניין. הוא רואה חיילים, עוד פעם, מוצב הפעמון, בואו נתייחס אליו. מוצב הפעמון, תיקחו את החלק הכי ימני של צור באחר, איפה שמתחיל הכתם השחור, שם נמצא מוצב הפעמון. אומר אשר דר, יושב לו במלון גני יהודה, וצופה לכיוון הקו הירדני, עוד פעם הוא מתכנן את אותם מחטפים. והוא רואה דבר מאוד מעניין, הוא רואה את שער המוצב, אבל הוא רואה שכוח ירדני מגיע לאיזושהי חצר בתוך צור באחר, נבלה בתוך החצר, ופתאום הוא רואה חיילים נוספים בתוך המוצב, הוא לא רואה אותם מגיעים לתוך שער המוצב, והוא מסיק שמה יש? יש איזושהי תעלת קשר שמובילה בין אחת החצרות, כנראה נווט, אנחנו נראה איך הוא מנווט את הכוח שלו בצורה מאוד מאוד טובה, איזושהי תעלה שמחברת בין הבתים בצורה מוסתרת ומגיעה לתוך המוצב. ולכן... יש עוד המנהרות מלמטה, לא? יש איזושהי תעלת קשר, זה מה שהוא רואה. ולכן מחליט אשר דר לעשות את הדבר הבא. אומר לו אליעזר עמיתי,
תחזור ותגיע לאזור רמת רחל, שם יש כוח נוסף של החטיבה, גדוד 62, פיקודו של גדעון רוטשילד, ומשם תתקוף. אומר אליעזר עמיתי, זה לא, אומר אשר דר, זה לא רעיון טוב. אני אגיע לכוח שנמצא במוצב הפעמון מהעורף שלו, ואני הבנתי איך עושים את הדבר הזה. ובשלב הזה כוח של 5 טנקים של חלק מסיירת חטיבת ירושלים של נגמש הפיקוד עם אשר דר מתחיל להתארגן ולנסוע לכיוון מוצב הפעמון. אנחנו בשלב הזה נעצור אותו, נחזור לאותה נסיעה שהם עושים כאן דרך הרחובות של צור בחר כאשר נגיע למוצב הפעמון עצמו. אנחנו עכשיו נחזור לרכבים, ניסע למוצב הפעמון, בעצם שם אנחנו נשלים את הסיפור. אנחנו מדברים על השעה, בשעה 6:10 ניתן האישור לכבוש את הפעמון, בשעה 6:20 הכוח מתחיל לצאת, זאת אומרת מגיעים לפעמון ממש בקרניים אחרונות. כן. הם לא חוזרים אחורה. איפה מתרכזים ברמת החלק? יפה, חברים, תהיו איתי רגע, דבר חשוב. שימו בווייז, אני גם אשלח עוד מעט, בחונים בתוך מלון רמת רחל, ומתקמנו עכשיו קשור למרחב שלנו בכמה הקשרים. קודם כל הוא חובר על ידי אפי נצר אחרי מלחמת ששת הימים, אחרי שחיילי חטיבת ירושלים, גדוד 62 של גדעון רוטשילד, נכנסים לקבר רחל, מוצאים את המפתח, חוזרים לגבולה מה שנקרא, וגם מכיוון שאנחנו בסמוך לקיבוץ רמת רחל, שעלה אל הקרקע פלוגת העבודה ב-1926, צופה לכיוון קבר רחל, מאורעות תרפ"ט ספג מכה מאוד מאוד קשה במלחמת העצמאות, אחד הקרבות הקשים ביותר במרחב ירושלים, עבר 3 פעמים מיד, היו פה כוחות של החיש וכוחות של הפלמ"ח וכוחות של האצ"ל, קרבות מאוד מאוד קשים מול כוחות ירדנים ומצרים. בסוף מלחמת העצמאות, קיבוץ חרב כמעט לגמרי, אנשי רמת רחל ב-1951 החליטו לחזור לבית שלהם ולהקים את הקיבוץ מחדש, אבל הם היו ממש על הגבול. אנחנו עוד מעט נמשיך ונלך כאן בצמוד לכביש, והפסל עצי הזית של דן מורין מסמן פחות יותר, אנחנו לא נגיע אליו, כי יש שם כמה תעלות ובלילה קצת פחות סימפטי, אבל סימן פחות יותר את קו הגבול, כאשר מימין אליו היה מוצב ישראלי, שנקרא הפעמון הישראלי, הצד השני המוצב הירדני, אבל קיבוץ רמת רחל ממש היה מוצב על הגבול, והזכרנו שב-23 בספטמר 1956, יש כאן כנס ארכיאולוגי ויעדין וארוני רבים מה יש ברמת רחל, עד היום אפשר להרים מה יש ברמת רחל, זה אומר הבית של יקים, זה אומר אחרת, מפה לשם חייל יגיון ירדני, שכנראה הדיון הזה לא כל כך מעניין אותו, יורה מכיוון גבעת הארבעה, הורג 4 משתתפים בכנס, עוד אחד מת מאוחר יותר מפצעיו, צהל אגב יצא בעקבות האירוע הזה למבצע לולב, פעולת חוסן, 3 ימים מאוחר יותר, אבל קיבוץ רמת רחל ממש יוצא פה על התפר ועל הגבול, והאיום המרכזי עליו הוא מוצב הפעמון, שאנחנו עוד מעט נגיע אליו, המוצב הירדני שנמצא בדרום הקו העירוני, אתם מוזמנים גם להיעזר במפות שלכם, אנחנו נמצאים מדרום למרחב השטח המפורז והארמון הנציב. בעצם אם ננסה רגע להתחבר למה שקורה בירושלים היום, אזור דרך חברון כאן, בסדר? דרך חברון פחות או יותר, מחנה אלנבי, שזה מחנה בריטי ואחר כך מחנה של צהל, יושב פחות או יותר קצת מצפון לצומת של הולנדיה, הצומת של דניאל ינובסקי דרך חברון, שמן הסתם נסעתם בה כשהגעתם. מתחם ארמון הנציב, תיארנו כאן את כל הקרבות, ומוצב הנקניק, שבאמת שאלו מה ההיגיון בלבנות כזה מוצב ארוך, אז כנראה שזה מוצב שהיה קיים כאן, כבר נבנה במהלך מלחמת העצמאות, וישב ממש על גבול השטח המפורז, תיארנו את הקרבות שהיו, כשבעצם יושב אשר דר בסיום כיבוש מוצב הנקניק, באזור השעה 5 בערב, ומחליט שלא לחזור לדרך חברון, להתחבר לחיילים של גדעון רוטשילד שנמצאים ברמת רחל, מכיוון שזה הדבר הצפוי, ודבר צפוי זה לא טוב לעשות בזמן קרב, אלא מחליט להיעזר בתצפית שהוא עשה. היו כאן, הייתה גם איזושהי הצעת ביניים להגיע מאיזשהו ועד ישר לפעמון, אבל הוא מחליט להגיע מהעורף הירדני, להגיע דרך הבתים של צור בחר ולכבוש את הפעמון מהעורף דרך אותה תעלה שהוא שיער לעצמו שהוא מצא בחצר. זה הדיון. בשעה 6:10 יש הוראה מפיקוד מרכז לקחת את הפעמון, בשעה 6:20 הכוח מתחיל לצאת, 5 טנקים יוצאים לדרך, מספר נגמשים של הפלוגה של סיירת חטיבת ירושלים, זחלם פיקוד ומתחילים לשטוף את הרחובות של צור בחר. הכל ביום שני? הכל קורה ביום שני. אנחנו בשעה 6:20 ביום שני, כאשר השמש שוקעת פחות או יותר עכשיו, נכון, אנחנו ביוני, יש להם עוד שעה וקצת של אור. אין שם קיץ. מה? אין שם קיץ.
אז זה קרניים אחרונות, זה התיאור. מתחילים להתקדם, נכון? האמת שנכון, כל התיאורים בהיסטוריים תיאורים של קרניים אחרונות, עכשיו אתה גם מסביר לי למה. מתחילים להתקדם ברחובות, ובאיזשהו שלב, כן. כן, זו הערה, נכון, הערה נכונה. מתחילים לעבור ברחובות, באיזשהו שלב הם רואים שיש רכבים של אזרחים, שלא מודעים כנראה למה שקורה מסביב. מזחלם הפיקוד, אשר דר, יורה במקלע כמה כדורים באוויר, אנשים נוטשים את הרכבים שלהם באמצע הכביש, שזה לא כל כך מוצלח, מכיוון שהטנקים איכשהו צריכים תמרן ולעבור אותם, כאשר מצד ימין יש תהום, ומצד שמאל יש כביש, והרכבים שחוצים אותו, הטנק הראשון מצליח לעשות איזשהו איגוף כזה, ולעבור את אחד הרכבים שחונה באמצע הכביש. הטנק השני של מפקד טנק בשם ארי קנטור, מנסה לעשות את הדבר הזה, והוא מרגיש שפתאום כל המשקל שלו נוטה יותר מדי ימינה, מגיע לאיזושהי טרסה, הטנק מתהפך, הוא מוצא את עצמו מתהפך לכיוון ואדי שנמצא מימין, ממערב לכביש, וככה מטלטלים בצורה מאוד מאוד חזקה, שלושה מאנשי הצוות מבינים שהם חטפו מכות חזקות, אבל סך הכל הם בסדר, והטנק אשר אליהו גואטה, מתברר שהתותח איכשהו בכל המהלך הזה זז ומוחץ אותו, 200 קילו שככה מוחים אותו, מנסים לחלץ אותו ולא כל כך מצליחים. קנדור יוצא מהטנק, ומנסה לעלות למעלה בשביל להזיק עזרה, עולה חזרה לכיוון הכביש, עולה לכביש, נסה להזיק, אבל כל הנגמשים והטנקים כבר עוברים, ואף אחד לא שם לב במהלך כל ההתקדמות הזאת, הם מבחינתם, פעמון זה היה, עד לא הבינו כל כך מה קרה, והוא חוזר חזרה לכיוון הטנק, הוא הבין שהוא לא הצליח שום דבר, ובעצם שהוא עולה, הוא אומר לחבר שלו, אני אעלה וירד, שימו לב, אני לא אויב. וכשהוא יורד חזרה, אז אחד הלוחמים, התותחן שנמצא ליד הטנק, רואה שמישהו מתקרב, ברגע האחרון הוא מבין שזה המפקד שלו, זה כבר מאוחר מדי, כנראה מהלחץ הוא לוחץ על ההדק. קנטור נפצע, הוא מצליח לשרוד את האירוע הזה, בסופו של דבר אליהו גואטה נהרג. זה הרוג הראשון במערכה על הפעמון, שהיא מערכה יותר קשה ממה שתיארנו עד עכשיו. במערכה על ארמון הציב נהרג מפקד המחלקה ישראל שטרן, והרוגים הנוספים הם הרוגים מהפגזות של הכוח שכבר ישב על היד. המערכה על הפעמון היא מערכה שהיא כבר קשה יותר. אנחנו נלך לכיוון מוצב הפעמון. היבט בטיחותי חשוב מאוד, יש פה בעצם שני היבטים בטיחותיים, בבקשה להקפיד עליהם. דבר ראשון, אנחנו הולכים בצמוד לכביש, בסדר? אני אשמח אם יהיה מאסף. מוצר בפעמון. האנדרטה לזכר חללי חטיבת ירושלים שנפלו במלחמת ששת הימים. רואים פה את כל התעלות, איפה שהירדנים יבצרו, את הסחזור של התעלות. יש פה סיפור הקרב, הנושא של הקרב היווני במלחמת ששת הימים, שהשתתפה חטיבה 16 לעלות קשר. שכנראה היו גם שפית החמושת או שהיה חלק מהמוצא.
שיש. בירושלים, להגיד בלב ירושלים, זו קצת הגזמה, אבל אנחנו נמצאים בתוך ירושלים, וזה אתר שהוא לא כל כך מוכר, ואומנם יש כאן שלטי הנצחה, אבל לצערנו אין יותר מדי קבוצות שמגיעות לכאן, אבל זה באמת אתר בניגוד לאבו תור, בניגוד לארמון הנציב, בניגוד להרבה מאוד מקומות, שפה באמת אפשר להבין שהייתה מלחמה. בסדר? שימו לב למוצב שנמצא מאחורינו, מוצב גדול, מוצב פלוגתי, אפילו קצת ומעלה, בעצם מוצב שמה שנשאר ממנו זה 20% מהשטח המקורי שלו, כאשר רובו נמצא מתחת לבית הספר החדש קצת יותר של צור בחר שנמצא מאחורינו. זאת אומרת, אנחנו רואים יחסית את החלק המערבי של המוצב. זה הבית ספר שפינו מוקשים, שדה מוקשים בשביל לבנות אותו? לא מזמן? בשנים לא, אחרי. לא, זה בית ספר יחסית ותיק. ובעצם המוצב הפעמון, מוצב עם 31 עמדות, שמטרתו הייתה לעמוד מול רמת רחל, לעמוד ממש מול הקו העירוני, המוצב בדרום הקו העירוני. מאחורינו אנחנו יכולים לראות את בית סחור וקצת יותר פנימה את בית לחם, מוצב שנמצא בשטח שולט מאוד, חשוב מאוד, משמעותי ביותר, והסיוט של רמת רחל במשך 19 שנים. המוצב נקרא כך מכיוון שהעמדה המרכזית שבו, המצדית, נראתה או הזכירה לחיילים שישבו באזור רמת רחל, הזכירה את הצורה של הפעמון, ובתוכניות המקדימות של חטיבת ירושלים, המחשבה הייתה לבצע מחטף ולקחת את מוצב הפעמון, מפחד שהירדנים בעצמם הם אלה שיעשו מחטף ויצליחו לכבוש את רמת רחל. וכמו שאמרנו, המחשבה הנכונה של אשר דר הייתה לא להגיע למוצב מהחזית, מהמקום שהירדנים הבינו שממנו יגיע כוח של צה"ל, והיו שדות מוקשים גם שלנו וגם שלהם. כמו שאנחנו הגענו לא לעשות את מה שאנחנו עשינו עכשיו. ישבו חיילים ברמת רחל של גדוד 62, אבל אשר ניסה להגיע מאחורה, וזו הייתה המטרה שלו, והוא הבין וקרא נכון את המפה, וגם אסף מודיעין לפני הקרב, להגיע מאחורה ולכבוש את המוצב מאורפו. פחות או יותר באזור השעה 7 בערב, מתחילים הכוחות של חטיבת ירושלים של גדוד 161 להגיע לרחוב הראשי של צור בחר, אחרי שאחד מהטנקים מתהפך, ממשיכים עוד הלאה, מתחילים להיכנס, חלק מהנגמשים נתקעים ככה בסמטאות הדי צרות של הכפר, ובאיזשהו שלב מגיע הדר ללנגוצקי, אומר לו, אתה רואה את החצר הזו? עוד פעם, בלי מפה, בלי שום דבר, אבל הכל אסמך התצפית שהוא ביצע יומיים קודם לכם עם מלון גני יהודה. אומר לו, אתה רואה את החצר הזו? כנס פה לחצר, יש תעלת קשר. לנגוצקי סומך עליו, מתחיל להיכנס עם החיילים שלו, נגמר שזחלם אחד לא יותר מזה, מתחילים להיכנס ולהגיע פנימה לתוך המוצב. טנקים רודפים אחריהם, והם מתחילים להיכנס, ממש לוחמת יחידים. באיזשהו שלב לנגוצקי הולך לבד, ממש לבד בתוך התעלות, מתחיל לתאר אותם, דר קורא לו ואומר לו, אל תלך, יש קבועות חיילים שלך, חכה להם רגע. מתחילים לעבור בתעלות בצורה מאוד מאוד יסודית, להתקדם, כי זכרו שהם כבר אחרי כמה וכמה שעות של קרב, זאת אומרת, הקרבות התחילו פחות או יותר בשעה 3-7 בערב, קרניים אחרונות מותשים מלחימה באזור המון הנציב, באזור מוצב הנקניק, לוחמים שכבר ראו כמה וכמה דברים באותו יום, והעייפות בוודאי משחקת כאן תפקיד. מתחילים לעבור מנקודה לנקודה, ממצדית למצדית, אתם יכולים לראות כאן את המפה של אזור מוצב הפעמון, בסדר? מעריך שבעיקר הקרובים יראו. זה הייתה מנהרת התקרקעית משם עד לפה. לא, לא מאוד ארוכה, של כמה עשרות מטרים, אבל בעצם היא חסכה להם את המעבר בתוך שער המוצב, שכמובן היה מטווח. מתחילים להיכנס ולעבור בתעלות, ולאט לאט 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 מתארים עמדה אחרי עמדה, בונקר אחרי בונקר. באיזשהו שלב, אשר דר קורא גם לשני הטנקים שמצליחים לצלוח את כל הסמטאות והרחובות, אחד מהם של אהרון קמרה, אומרים להם, תיכנסו לתוך מרכז המוצב, שזה פחות או יותר אזור האנדרטה שעוד מעט נגיע אליה. הטנקים לא כל כך משמעותיים בירים, כיוון שהם לא יכולים לבצע הנמכה, הם לא יכולים לראות לתוך הבונקרים והתעלות, אבל כמובן שטנק בקרב זה משהו שמשנה מציאות. מפחיד מאוד, מייצר אימה, הירדנים מבינים שהעסק פה השתנה, אין להם שריון בכל התיאורים שאחרי המלחמה. רואים הירדנים, אחד מהדברים שהכריע גם עם פסיכולוגית הקרב, זה שטנקים ישראלים מגיעים לכאן, והצירוש שלהם מאוד מאוד חשוב ומשמעותי. באזור השעה 8 בלילה יש הרגשה שהעסק נגמר, שהעסק הזה סגור, שניצחנו את המערכה, שהצלחנו לכבוש גם את מוצב הפעמון, ואשר דר מתחיל לאותת לגדעון רוטשילד, מגד 62 שנמצא בתוך רמת רחל,
ואומרים לו בקשר, אומר לו אליעזר אמיתי, אני צריך את כל הכוחות שלך באזור המון הנציב, צריך לבצע עוד איזה פעולה, לא ברור בדיוק מה, אתה צריך לחזור עם כל הכוח המשוריין שלך, תקרא לגדעון רוטשילד שיעבור דרך שדות המוקשים, תמצאו איזשהו דרך, תפנו אותה, יגיע לכאן לאזור מוצב הפעמון ואתם משוחררים. בשלב הזה מתחיל יהושע וולצר, אחד מהלוחמים של הסיירת, להיכנס לתוך אחת העמדות. יהושע וולצר הוא חייל של מוני בן ארי, אחד ממפקדי המחלקות, מתאר מוני בן ארי, שהוא מתחיל להסתכל רגע לפני הקרבות בצהריים ביום ב', והוא רואה שהוא בעצמו רווק, בלי ילדים, אבל כל החיילים שתחת פיקודו, או חלק מהם לפחות, הם אנשים עם משפחות, וקריירה, ועבודה, ונשים וילדים, והוא אומר, אני לא כמו שלימדו אותי בסדיר לדפוק ליגיונרים בכל מחיר, אני הולך לדפוק ליגיונרים בלי מחיר, אני הולך לשמור על כל החיילים שלי, שהם יסיימו את הקרב הזה בשלום. מתחיל להיכנס וולצר למין עמדה כזאת שנראית כמו חטא, מצדית שנראית כמו חטא, מצליח לפגוע בחייל ירדני, זה כבר לא הליגיון, שינו את השם, אבל חייל שנמצא בצד ימין, בצד השני של המצדית, יורים בו והוא בעצם נפגע ונהרג, ההרוג השני בקרב על הפמון אחרי אליהו גואטה שנמחץ בטנק. ובשלב הזה שולח אשר דר את שרגה מנחם ודניאל אשורי, שני חבר'ה עם אלונקה, והוא אומר להם, לכו תביאו את יהושע וולצר ותפנו אותו אחורה. זאת אומרת, ההרוג הראשון פה בקרב, אבל עדיין הקרב מרגיש בשליטה של כוחותינו. מתחילים לקחת את האלונקה ובעצם ממשיכים לאותת לקוח שנמצא באזור רמת רחל, ואחרי איזה כמה דקות של שקט פה בפעמון, פתאום הכל מופר באש, בירי לא נורמלי, ואשר דר מזהה חמישה אנשים שמתחילים לרוץ באמוק, באמצע המוצב, באזור הבור, אנחנו עוד מעט נרד לאזור הזה מי שירצה, שמתחילים לרוץ ולראות. הדבר הראשון, האינסטינקט הראשוני שלו, של אשר דר, לנגוצקי גם נמצא לידו, זרח אפשטיין נמצא לידו, האינסטינקט הראשוני של אשר דר זה לצעוק לא לראות. המחשבה היא שיש כאן איזשהו כוח טועה, או של הכוח שלו, או של גדוד 62, לא לראות, קודם כל לברר מה קורה. ואז אותם חמישה לוחמים שלא בדיוק ברור מה הם, מתחילים להתקרב לכיוון חבורת הפיקוד. הם מצליחים לפגוע בגדעון אלווט, שהוא אחד מהרצים של אשר דר. הם מצליחים לפגוע ברוברט חדד, שהוא אחד מבקרי האש שנמצאים יחד איתו. אשר דר נפצע בפעם השנייה באותו יום, אגב על ההשתתפות שלו בקרב, על זה שהוא ממשיך תפקד, למרות שהוא נפצע פעמיים, הוא מקבל כאן את איתור העוז. ובשלב הזה כולם, אף אחד לא מצליח להשיב באש, היחיד שמצליח להתעשת, והוא באותו זמן שוכב, אבל הוא מצליח לראות מעל הראשים של אותם חמישה חיילים ירדנים, זה זרח אפשטיין, מיודענו מהקרבות באזור המון הנציב, הוא מצליח לרתק אותם, לאט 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 הלוחמים מתעשתים, מצליחים לפגוע באותה קבוצה של חמישה, שכנראה נלכדה בין הלוחמים של צהל ועושה פעולת התאבדות, כי אין לה שום ברירה אחרת. בסופו של דבר מתברר שיש חמישה הרוגים בתוך אותו אירוע, בתוספת אותו אדם שנהרג בטנק בתחילת ההתקדמות לכיוון הפעמון, ומחיר מאוד מאוד כבד בלוחמה כאן. ומוני בן ארי מספר שהוא סופר את הלוחמים שלו, ונתברר שמתוך אותם שישה הרוגים, ארבעה מתוכם מהמחלקה שלו, וחטיבת ירושלים, או לוחמים של החטיבה, של גדוד 161, מבינים שהמלחמה זה לא משחק, הקרב בארמון הנציב היה יחסית פשוט, הקרב במוצב הנקניק היה יחסית פשוט, אבל כאן הם מתחילים להבין מה המשמעות של המלחמה, ובאמת מתחיל לחלחל אליהם ההכרה בקושי שלה. מאותתים לגדוד שנמצא באזור רמת רחל, מגיע לכאן בצורה מסודרת, מחליף אותם, והם יוצאים מכאן חזרה לכיוון ארמון הנציב. הסיפור לא תם כאן, כי הסיפור של אחד מההרוגים, אחד החללים, יהושע וולצר, הוא סיפור שממשיך בימים הבאים. יגיע יורם סלומון, סגן מפקד הפלוגה, ויגיע לבתי החולים בירושלים, בעצם נסה לזהות את חמשת ההרוגים של הסיירת. אחד שריונר ועוד חמישה הרוגים של הסיירת כאן בקרב. הוא מצליח לזהות ארבעה, ואחד מהם את יהושע וולצר הוא לא מצליח לזהות. ומתברר שיש דבר מאוד מאוד מוזר ומעניין. יש אחד מההרוגים שכתוב לו על היד את השם אשר שאלון, ככה כתוב. הולך למרשם התושבים,
הולך לשלישות, ואף אחד לא מכיר האדם כזה שנמצא באף יחידה של צה"ל, שנקרא אשר שאלון. נעזוב רגע את האירוע הזה, ונגיד כמה מילים על יהושע וולצר. יליד 1940, אנטוורפן בבלגיה, ובעצם המשפחה שלו עם הכיבוש הנאצי מתחילה לעזוב את אנטוורפן ולברוח לכיוון צרפת. הם מקווים שם למצוא איזשהו מחסה מפני הכוחות הנאצים שמתחילים להתקדם. באיזשהו שלב אמו מבינה שאין סיכוי לברוח, חוזרים לבית שלהם. אחותו נלי בת 11, אחיו אריה בן 9 והוא תינוק. בעצם היא מביאה אותם לבית של ידידים נוצרים להסתתר בשנים הקרובות של המלחמה. היא נהרגת במחנה השמדה, והם מצליחים לשרוד את כל השנים של השואה בבית של אותם ידידים. ובעצם יהושע גדל כתינוק מאוד מאוד שתקן. כל פעם שנכנס מישהו לביקור לא קראו, אז צועקים עליו ומשתיקים אותו ולא נותנים לו לדבר. גדל כילד מאוד מאוד מופנם, עולה לארץ, מתחנך בקיבוץ, וכל מי שנמצא מסביבו מספר עליו שהוא באמת גם גדל כנער וכבחור מאוד מאוד שתקן. הוא משתתף כאן בקרבות, ואחרי הקרב פשוט לא מצליחים למצוא אותו, לא מצליחים למצוא את הגופה. ובאיזשהו שלב אומר לעצמו יורם סלומון, אני לא הצלחתי למצוא את האדם, ויש לי את הגופה הזאת שכתוב עליה אשר שאלון, מנסה לעשות אחד ועוד אחד, ומבין שאשר זה השם של אשר דרייזן המגד, שאלון זה כנראה הכינוי שלו בקשר. באיזשהו שלב וולצר נמצא על מכשיר הקשר באחד מכלי הרכב, עושה אחד ועוד אחד, ומצליחים, אין לנו לוחמים אלמונים, מצליחים גם להביא אותו לקבר ישראל עם השם שלו. אבל כאן אחרי הקרב בפעמון, אליעזר עמיתי מבין שהקרבות הם קרבות יותר קשים מהמצופה, אבל בסופו של יום, אחרי השעות של הלחימה, הלחימה כאן מסתיימת בשעה 10 בלילה, מתחילה באזור השעה 3 בארמון הנציב. באותן 7 שעות חטיבת ירושלים עושה מעל ומעבר, מצליחה לכבוש את ארמון הנציב, את מוצב הנקניק, את מוצב הצומת החשוב מאוד, מצליחה גם להגיע לכאן לפעמון, ובעצם כל האגף הדרומי של ירושלים בטוח הרבה יותר בזכות הפעולה המהירה של חטיבת ירושלים. אגב, אחת ההצעות עוד באותו יום הייתה להתקדם מאזור, אני אנסה קצת להיות יותר אינטראקטיבי, להתקדם מאזור ארמון הנציב ולהגיע לאזור הר הזיתים, ומשם כמובן הדבר החשוב ביותר בראייה של פיקוד מרכז להר הצופים, ההצעה הזאת נדחית והכוחות נשארים באזור ארמון הנציב. נמשיך מכאן ונתאר לפחות בקצרה מה החטיבה הזאת עושה בהמשך ימי הלחימה. עוד פעם, אזור ארמון הנציב, אזור מוצב הפעמון, והחשש הוא עוד באותו לילה שהירדנים נסו גם בצפון לכבוש את ארמון הנציב או לפרוץ לאזור צפון העיר, את הר הצופים לאזור צפון העיר, ולכן חטיבת הצנחנים, ועל זה דיברנו בסיור הקודם, מתחילה לפרוץ את הקו העירוני באזור שהוא קצת יותר צפוני. דיברנו על נקודת הפריצה או שתי נקודות פריצה, אחת מהם של גדוד 71 ו-28, ועוד אחת באזור בית הספר לשוטרים של גדוד 66. המטרה שלהם היא להגיע לאזור הר הצופים. כוח שלישי במקביל פועל כאן, וזה הכוח של חטיבת הראל, כוח של חטיבה 10, שמטרתו היא להגיע לאזור תל אלפול, שטח חיוני בין ירושלים לבין רמאללה. ובאמת בשעה 9 בבוקר הכוחות של אורי בן ארי מצליחים לכבוש את תל אלפול ולהתחבר כמה שעות מאוחר יותר להר הצופים. ביום השני של המלחמה, וזה קווה לעשות בסיור אחר, חטיבת ירושלים נקלעת, מגיעים להר הצופים באזור השעה 12:00 ביום שלישי, היום השני של הלחימה. כן, צריכים להתחבר לשם אחרי קרבות בגבעת המבטר, גבעת צרפתית. יפה. היום השני של הלחימה, קרב אז מאוד מאוד קשה, קרב של גדוד 163 עם 17 הרוגים באזור שכונת אבו תור. נהרג שם מגד, בסדר? בעצם ההרוג הבכיר ביותר במלחמה לירושלים, מלחמת ששת הימים, על שמו, נכון, על שמו רחוב המפקד, מיכה פייקס. 17 הרוגים, קרב מאוד מאוד קשה. למי שמסתובב ברחובות אבו תור, בניגוד לכאן או בניגוד לגבעת התחמושת, קשה מאוד לחוות את הדברים, כיוון שזו שכונה בנויה וכמעט שום דבר לא נותר מהדברים, כמה עמדות מאוד מאוד קטנות שנשארו שם במקום. אבל אחרי הקרב הזה, פחות או יותר באזור השעה 6 בערב, יום שלישי בשבוע, יום השני במלחמה, 6 ביוני, העיר העתיקה מחותרת משלושה כיוונים. עוד דבר שהחטיבה משתתפת בו, ביום רביעי בשבוע, יום השלישי למלחמה, פלוגה אחת מגדוד 163, הפלוגה ד' של סרן אלי קידר, בעצם בחור שפונה מהרוב היהודי במלחמת העצמאות, בן 16,
מפקד פלוגה כאן, נכנסת מאזור שער ההשפעות. יש עד היום דיון האם היא הגיעה לפני הכוחות של הצנחנים, אחרי הכוחות של הצנחנים. לא נגיד את המסקנה כי כנראה שלא נצא בחיים, למרות שהתכתובות מראות שכנראה הצנחנים הגיעו קצת קודם, למרות שגם לפלוגה הזו היה חשיבות מאוד מאוד גדולה בשחרור אזור הרובע היהודי. אבל העסק לא נגמר ולא מסתיים כאן, מכיוון שכוחות סיירת חטיבת ירושלים נמצאים באזור מוצב הפעמון. אנחנו מדברים על יום רביעי, הם מתארים שהם שומעים בטרנזיסטור ירושלים של זהב מהכותל, מאוד מאוד מרגש אותם, ואז הם מקבלים פקודה להתחיל לעבור את הוועדי, הוועדי שהיום עובר בו הכביש, שכונת הר חומה, והכוחות של גדוד 62 אמורים לכבוש את מוצב מר אליאס, מוצב מר אליאס, מוצב שנמצא מעל המנזר של היום, והכוחות של הסיירת אמורים להגיע לכיוון האזור שהיום נמצאת עליו שכונת הר חומה. מה שמתארים שהם מתחילים להיערך להסתערות, הם שומעים ברדיו ירושלים של זהב, התרגשות מאוד מאוד גדולה, הם מצליחים לעלות למוצבים, הפגזה מאוד מאוד עזה, גם של תותחים, גם של חיל האוויר. אגב, יום קודם לכן, בהפגזה של חיל האוויר על מר אליאס, אחד מהטייסים של חיל האוויר, דן גבעון, מתרסק ונהרג במהלך ההפגזה על שמו גבעת המטוס, נכון, שטח שהיום נקווה שתיבנה עליו שכונה גדולה ומפוארת. וכאשר הם מגיעים לשתי הגבעות האלה, להר חומה ולמר אליאס, הם מקבלים פקודה להתחיל לרדת לכיוון בית לחם, והכוחות של חטיבת ירושלים מתחילים לרדת לכיוון העיר. הם ממש מתארים ים של דגלים לבנים והתרגשות מאוד מאוד גדולה, מצליחים להשיג בדרך לא דרך את המפתח לקבר רחל. שמענו קודם את השיר של אהוד נצר, מאוד מאוד סמלי, שוב לא תלכי מניס שדמות בית לחם, נכון, ושבו לגבולם, התרגשות מאוד מאוד גדולה. ואז הסיירת מקבלת פקודה להמשיך דרומה ולהגיע לגוש עציון. ומתאר מוני בן ארי שהוא מקבל מלנגוצקי, מיוסי לנגוצקי, מפקד הסיירת, פקודה לקחת איתו עוד ג'יפ ולנסוע דרומה על דרך ההר. ואומר מוני בן ארי ברעיון איתו, חי בכפר אדומים, הוא אומר ככה: אני גדלתי על הסיפורים של גוש עציון, אני קראתי את הספרים כילד, הייתי שם במקום, ופתאום אני רואה את כל הדברים האלה ממש מתגשמים מול העיניים. אני חוצה את רחובות בית לחם ואני נזכר שקראתי על הכלא שבו ישבו אסירות. הוא אומר: אני בתור ילד ב-1945 הגעתי עם המשפחה שלי וביקרתי שם. וממשיך עוד הלאה ורואה את הבית של שיירת נבי דניאל, היום לצערנו הרוס, וממשיך עוד הלאה עד שהוא מגיע למפקדת, מה שהיום מפקד חטיבת עציון, אז בסיס ירדני, ממש מצליח להגיע עד לכפר עציון. הוא אומר: אחת הנסיעות המרגשות ביותר שהיו לי בחיים. והסיירת מצליחה להגיע לגוש עציון עוד באותו לילה, יום רביעי בלילה נמצאת בגוש עציון, חונה שם במקום, חונה ליד מפקדת החטיבה. לפי המסופר מגיע באותו לילה הרב שלמה גורן ואומר להם, אומר להם ככה, לא זוכר אם סיפרתי את זה בסיור הקודם, אבל אומר להם: תשמעו, אנחנו לא נעשה לערבים מה שעשו לנו בתרפת, אנחנו רק נפנה אותם מהעיר חברון. וגיעים שם כמה מפקדים בכירים ומורידים אותו מהעץ הגבוה שהוא טיפס עליו. ויום מאוחר יותר, יום חמישי בשבוע, חטיבת ירושלים, שבאמת כובשת כאן כברת ארץ מאוד מאוד גדולה, נכנסת לתוך חברון, משתלטת על העיר כמעט ללא קרב, וחוברת לכוחות פיגוד דרום ליד האריה. אבל מה? אחת אולי, כן, אבל לא יותר מזה. כן, כן, אז אחת לפי המסופר הייתה. אבל שימו לב, מדרום ירושלים ועד לדרום הר חברון, עלו כוחות של פיקוד דרום שהגיעו, אבל כמעט את כל הר חברון כבשה אותה חטיבה, ובהחלט ראוי להכיר בזכותה בלחימה העזה כאן במקום. זהו, אנחנו נסיים כאן. מי שירצה אנחנו נעשה פה איזה גיחה קצרה, כמובן בזהירות לכיוון התעלות. חברות חברים, שווה להביא לכאן אנשים וקבוצות, ובטח ובטח שמוצב הפעמון, שרואים את הדברים בעיניים. ותודה רבה על ההשתתפות, תודה רבה לעמית ולעמיתים לטיולים, שתמיד כיף להוציא איתם דברים, בעזרת השם עוד בעתיד. אמרו פה חטיבת הראל, לא יודע, נחשוב על זה. כן, אולי נשלב גם אחרים. תפילת מעריב, אני מציע ככה, תקשיבו, שנייה, אני לא מציע, אני אומר ככה. לפעמים הדמוקרטיה לא טובה.